בוקר טוב. הסיור הזה בעצם נולד, זה השותף שלי שמחפש אותי, שהוא מצטרף לסיור. הסיור הזה נולד בעצם מזה שבשנים האחרונות, הסיור של היום, נתחיל מההתחלה. קודם כל תודה רבה, אני רוצה להגיד תודה רבה לעמית הררת שעזר לי לארגן את הסיור. הוא מתנצל שהוא לא יכול להגיע, אבל נקבע לו משהו אחר מראש. חשוב להגיד, ותודה רבה, באמת תודה רבה שהוא אפשר את הסיור הזה, כי רק בעזרתו זה קרה. הסיור הזה נולד בעצם היום מהעובדה שאני ואחי הגדול, לא שומעים אותי? קשה לשמוע את שני. אז הסיור הזה, אני אומר, נולד מזה ש... שמע לי את השיר הזה, נדבר עליו. כולכם מכירים בטח, מי שלא מכיר אז שיקיר. נולד מזה שאני ואחי הגדול, בעצם כל האחים שלי, גדלנו כאן בשכונה הזאת, בבית הכנסת הזה למעשה, פה בפנים. בית כנסת נקרא בית אריאל, המוסד נקרא בית אריאל. אולם התפילה עצמו נקרא משכן דוד על שם הנזיר. כי הבן שלו, רב שר יישוב, שגם היה לוחם תש"ח, כן? שמו את התמונה שלו לפני שנתיים. אז הבן של הנזיר הוא בעצם עמד בראש המוסד, עכשיו הנכד שלו עומד בראש המוסד הזה, בית אריאל, ובית הכנסת כאן קורא לשמו, וזאת הקהילה שאני גדלתי בה, כאן בבית וגן. לא נולדתי לפני הרבה שנים, אבל הכרתי כמה מוותיקי השכונה, עדיין גר פה ומתפלל כאן בבית הכנסת, אחד מאנשים שנולדו בשכונה והיה בן 12 במלחמת העצמאות. מלחמת העצמאות, בית וגן היא שכונה מבודדת. אנחנו נמצאים בקצה של ירושלים, לא סתם בלילה הראשון הל"ה יוצאים מכאן. אין? זה הקצה הכי דרומי של ירושלים, בינינו לבין גוש עציון יש רק אויבים, והרבה אויבים, ולא כל כך נחמדים. אז זאת המציאות שאנחנו בעצם... זאת הסיבה שלא שמעתם אותי. זאת המציאות שאנחנו נמצאים פה בבית וגן. שכונת בית וגן היא יוזמה של ירושלמים ותיקים, משפחות ספרדיות בעיקרם. רוב הוותיקים של בית וגן, הראשונים של בית וגן, משפחות ספרדיות, מוצא חלבי, יווני וכדומה, שרוצים ליזום את הקמת השכונה עוד לפני יותר מ-100 שנה. הדבר הזה לא מתאפשר, רק אחרי מלחמת העולם הראשונה עולים על הקרקע כאן בבית וגן. לפי הסיפור שאני מכיר מאפרים שליין, אז באותו לילה עלו גם אנשי בית הכרם וגם אנשי בית וגן כאן לחלקה כדי לקנות את השדה. המוכר של החלקה קבע עם שתי קבוצות כדי לגרום להם להתמקח אחד מול השני. אנשי בית הכרם מגיעים חצי שעה אחרי אנשי בית וגן, מבינים את הסיפור, מבינים מה הוא ניסה לעשות להם. הוא אמר, טוב, בוא נקבע שאתם הגעתם ראשונים ואתם מקבלים את החלקה, ואנחנו לא ניתן לו לעשות כסף על חשבוננו, וככה הם לא אפשרו את המזימה. צחוק הגורל הוא שבית הכרם הוקמה קודם. כי אנשי בית וגן אמנם קנו את החלקה ב-1919, אבל בזמן מאורעות תרפ"ט הם רק התחילו את הבנייה של השכונה. לקח הרבה מאוד זמן לאסוף את הכספים, לחלק את הדברים, זה הליך מסובך, קונים חלקה גדולה, מגרילים את החלקות, מי שמכיר את זה מכל שכונות הגנים באזור תל אביב, ירושלים וכדומה, הליכים מורכבים וכדומה. אחד משכונות הגנים. כן, אני אומר, כמו בכל שכונות הגנים, גם בנווה צדק, גם אחוזת בית וגם תלפיות, זאת אומרת, בכל מקום בארץ שעושים אחוזת גנים, אז קונים שטח גדול, ואז צריך לעשות הגרלה, ואז צריך לחלק את החלקות, וזה הליך מורכב. אם אתה לא מצליח לאסוף את כל הכספים בזמן, זה מתעכב. שכונת בית וגן התעכבה ב-10 שנים עד ההקמה. מאורעות תרפ"ט, עם הקמת השכונה, העלייה לקרקע, לא תרמו לשיווק של המיקום הזה. אז משכונת גנים זה הפך לשכונת מפעלים. לידינו היה מפעל ביסקוויטים וחצץ. מי שרוצה לבדוק בספר של יהושע בן אריה, אפשר לראות כל רחוב מה היה כאן. היו פה רפתות, לולים. ככל שידוע לי, ב-52 עוד היו פה כמה לולים בשכונה. יעד 52, שכונת בית וגן היא לא שכונה של ירושלים, היא שכונת גנים, כלומר, יש לה ועד מקומי. כמו קריית משה, גבעת שאול וכדומה. מה זה? בית הכרם, כן, כל המרחב, כל המרחב של שדרות הרצל. שדרות הרצל שלחנו בהם בגשם, גם ידרשו פעם הליכה מסוכנת, כי אנחנו מוקפים במספר כפרים ערביים. כפר מלחד נמצא ממש קרוב אלינו. מוזמנים בח' בתמוז, תהיה הסיור הקבוע של קרב מלחה. ולידינו נמצאות האדמות של עין כרם. הר הרצל, אחד מהשמות של הר הרצל, עוד פעם, לפי ילידי השכונה שסיפרו לי, זה לא מתועד, אבל כך ילידי השכונה סיפרו לי, אחד השמות של הר הרצל זה מושרפת עין כרם. מושרפת, מקום גבוה נשקף, וזה אדמות ששייכות לכפר של עין כרם. מבחינה מוניציפלית הם לא היו שייכים לאף אחד, כי לא היו עצמאים.
יש להם הסכמים מירושלים, היה ניסיון של הבריטים בשנות ה-30 להקים מועצה מקומית של שכונות מערב ירושלים, גבעת שאול עד בית וגן וכל מה שבאמצע, בית הכרם, שכונת הפועלים, ניפי נוף וכולי. אז זה הניסיון להקים, לא כל כך עבד, גם לא כל כך היה שיתוף פעולה מצד תושבי השכונות, שכנראה אהבו את החופש שלהם. אז זאת שכונת בית וגן. ברקע כללי, אולי נזכיר עוד כמה דברים על השכונה בהמשך, אנחנו נזכיר כמה דברים. הדבר השני שקשור מבחינתי קשור למדי, מבחינת בית גידול שלי ושל אח שלי כאן, זה שאנחנו גדלנו על סיפור ילדות. אמא שלנו הגיעה לארץ מבורו פארק, ברוקלין, הייתה קומונלית שם של בני עקיבא, סניף בורו פארק, היום אין דבר כזה שם. אבל לפניה, 20 שנה לפניה, היה שם קומונר אחר. זה גם לא ככה היה בני עקיבא, זה היה השומר הדתי. משה פרשטיין. מה? משה פרשטיין? כן, משה פרשטיין. היה קומונר של הסניף בשומר הדתי, וחניכי בני עקיבא בבורו פארק לאורך שנות ה-50 וה-60, תמיד גדלו לצילו של ה-war hero שלהם, גיבור המלחמה, שעלה ארצה והתנדב לחיש, התנדב לחטיבת עציוני. זה היה בין האנשים שנבחרו לצאת לעזרת גוש עציון. היה שם סיפור גם, הוא היה בן יחיד להוריו, הם היו חיפשו במשך כמה שנים שמישהו יקרא לבן שלהם משה, בן קרובי המשפחה, זה גם כך כמה שנים, כי לא כל כך, אנשים לא ססים לתת, במיוחד לתת שם לשם אדם שנפטר, וככה היה סיפור, כן. אז זה סיפור של משה פרשטיין, זה גם משהו שאנחנו גדלנו עליו, וזה חלק מהסיבה, שמבחינתי הסיפור הזה כל כך חשוב, ולמה גם שלחתי מייל לכולם בבוקר שאני יוצא לדרך ומי שיגיע יגיע. בהמשך נספר עוד סיפור, יש סיפור שגם מחבר את אחד מלוחמי הלמדי עם בית כנסת בבית וגן ויום גשם סוער, וזה ייקח אותנו לתחנה הבאה שלנו. לפני כן אני רק רוצה להסביר, אז נושא של הסיור הוא גבורה וזיכרון. אנחנו לא מדברים כל כך על הקרב בסיור הזה, אנחנו רוצים לדבר על הזיכרון של הלמדי, ואנשים שמהדדים והידדו את הזיכרון של הלמדי. נושא הקרב נידון בסיורים אחרים, בהרצאות ובספרים, אפשר לקרוא אותם. כן ניתן את הרקע הכללי להבין את הסיפור. בחודש שבט, אנחנו מדברים על כשבועיים לאחר פרוץ מלחמת העצמאות. מלחמת העצמאות פורצת בעצם... חודש שבט. מלחמת העצמאות. שבועיים נפצת... כמה שבועות אחרי... כן. 40, מה? יבנה 48, כן, שבועיים אחרי פרוץ מלחמת העצמאות, מדרום לירושלים, עוד פעם, הנקודה הכי קרובה אלינו, זה גוש עציון, דרומית אלינו, נמצא בעצם כוח צבאי מאוד מאוד גדול, ארבעת היישובים מהווים כוח צבאי מאוד מאוד גדול, הם גם צופים או שולטים, מכיוון שלמעלה, על הדרכים החשובות בהר, דרכים שגם חשובות לליגיון הירדני שירצה לפלוש לכאן עוד מעט, למעשה הוא כבר פלש כי הוא חלק מהצבא הבריטי, אז הוא די הסתובב כאן בכל מקרה. וגוש עציון הוא בעצם אחד מהיעדים הראשונים למתקפה מאורגנת של הכוחות הערביים. כן, אברהים אבו דאיה שיושב באזור הרי חברון ותוקף את גוש עציון בכוח של מאות לוחמים שמסתערים. לוחמים, הכוונה, רובם לא היו חיילים מקצועיים, היו מספר חיילים שהתחילו לאמן אותם שם באזור כחיילים יותר מקצועיים, אבל רוב האנשים גויסו בשיטה של הפאזה שאומרים להם, טוב, מחר יש קרב, תבואו לקרב. קרב, זה נקרא קרב ג' שבט, שזה תאריך מאוד מאוד חשוב, כי בזכות זה אני זוכר את היום הולדת של אשתי, בג' שבט, לא, אני צוחק, בזכות זה אני זוכר את התאריך של הקרב, כמובן. ובעצם מתבצע מתקפה של מאות לוחמים מכל הכיוונים, בעיקר על כפר עציון. המתקפה מסוכלת בין היתר על ידי יוזמה של מפקד תגבורת הפלמ"ח במקום, מפקד מחלקת הפלמ"ח שמצליח לאגף חלק מכוחות הערבים שתוקפים את גוש עציון ולגרום לבהלה. עוד פעם, לא כוחות מאורגנים, ברגע שמספר אנשים מתחילים להרג מהכוחות שלהם, אין מי שידע להחזיק את הקווים, והם בעצם נסוגים, אבל זה גורם לבהלה מאוד מאוד גדולה בפיקוד ירושלים. אחד האנשים ששומעים על הבהלה הזאת הוא המפקד הקודם של גוש עציון, דני מאס. מאוד חשוב לו להגיע אל הגוש, לעזור ללוחמים שהוא פיקד עליהם רק מספר שבועות קודם לכן. המפקד הנוכחי, עוזי נרקיס, שמאוחר יותר יוחלף במוש, עוזי נרקיס הוא בעצם המפקד היחיד של גוש עציון שיוצא מהמלחמה הזאת בחיים. מי שהיה לפניו ואחריו נהרגו שם בעצם, קורא לעזרה, מפחדים שתהיה עוד מתקפה,
המתקפה הזאת חיסלה חלק גדול מהתחמושת, לכן מחלקת ההר אמורה גם להביא מלאי גדול מאוד של תחמושת. הם בעצם היו, לפעמים קוראים להם שיירת הלמדהי, הם לא שיירה, אבל במובן מסוים כן שיירה, כי חלק גדול מה שהם צריכים להביא זה אספקה לגוש, סוללות למכשיר הקשר, תחבושות, סיוע נוסף כדי לתגבר את מה שקורה בגוש. פחדו להביא אז עדיין שיירות, זאת לפני התכנון של שיירות לגוש. זה הסיפור של הקרב של ג' שבט, שמוביל ליציאה הראשונה והשנייה של הלמד ה' בד' וה' שבט. פעם ראשונה יוצאים מכאן, מהאזור הזה שלנו, ולא מצליחים לצאת. פעם שנייה יוצאים מהרטוב, בלילה כבר לפנות בוקר הלמד ה' בעצם מתגלים בדרך כזו או אחרת, ומתחולל הקרב, כאשר עם תחילת הקרב הלמד ה' מצליחים להסתתר בוודי, ולמהלך היום הם מנסים לחלץ מהקרב, לעלות לגבעת הקרב, אנחנו לא יודעים בדיוק למה, אולי הם חשבו שהם הצליחו למצוא דרך מילוט, ובמהלך יום שישי, בעצם לקראת הערב ביום שישי, מסתיים הקרב בנפילתם של כולם. בין לבין, בין הסיפור שמגלים אותם והתחלת הקרב לסוף הקרב על הגבעה, היה הפסקה של כמה שעות שבמהלכה מפקד משטרת חברון מנסה לחפש ולהבין מה מתחולל בחברון. הוא מבין שמשהו לא טוב קורה, הוא מקבל ידיעות, הוא מסתובב שם, כשהוא מסתובב שם הלמד הם מסתתרים והקרב בעצם היה בהפסקה, וכנראה זאת הסיבה שהוא לא מצא אותם. אם הקרב היה מתחולל, אולי הוא היה אפילו מצליח למצוא אותם, זה לא כל כך ברור, לפחות זה הסיפור אבל שהוא מתאר. אחר כך שהוא מגיע למחרת ומבין מה קרה, כן, הם משדוגן, אחר כך שהוא מבין מה קרה, הוא כועס על על ראשי הכפרים הערביים שסיפרו לו שאין שום דבר. זאת אומרת, הוא מגיע בצהריים, הוא אומר, לא, אין שום דבר, הכל בסדר, אין פה שום קרב, שום דבר לא קורה. ובחורת הוא מבין בעצם שעבדו עליו, ומתחיל בשבת הסיפור של חילוץ הגופות והלוויה, ואנחנו עוד נחזור קצת לסיפור הזה בהמשך. אנחנו הולכים עכשיו אל מגדל המים של בית וגן, שמתקשר לסיפור שלנו בשתי זוויות שונות, אבל הוא מתקשר, כן? אפשר לראות? כן, כן. אני יעקב, אני גם בית וגן, הרב פרק עשר. אמרת שכולנו גדלנו על הסיפורים של הזה, אז אם האנקדוטה הקטנה שכונת בית וגן, שמעתי מאבא שלי. אתה תשמע אותי במיקרופון, יש לי מיקרופון פה, אז... זה קצר. כן, אבל לשמוע אותו במצלמה. בוא, בוא. תודה רבה. אני בית וגן עם חוב הרב פרק 10. אבא שלי גדל בשכונת אחווה. ויום אחד, הדוד שלי, כולם זכרונם לברכה, הדוד שלי לוקח את הסבא, וזה היה בשנות ה-60, אני לא יודע להגיד בדיוק, והוא אומר לו, תשמע, אנחנו כל הזמן זה, בוא נשקיע קצת כסף, בוחרים מגרשים מבית וגן. אז הוא אומר, איפה זה בית וגן? אז הוא מוציא אותו בשכונת אחווה, והוא מראה לו את הזה, אז הסיפור, הוא אומר, סבא שלי אומר, שמה? מי ילך לגור שמה? זהו. כן. האמת שההורים שלי הגיעו לפה באוגוסט 73, וגם אז, גם באוגוסט 73, השכונה הייתה שכונה יחסית קרובה לסוף השכונה, גם באוגוסט 73 עדיין המחירים פה יותר נמוכים משכונות אחרות בירושלים. לקח זמן עד שהיא קיבלה את הפרסטיג' הנוכחי. ביציאה הראשונה, למה זה לא השלום? מה זה? ביציאה הראשונה, שמצאו מבית וגן, למה זה לא הסתיים? הם לא הצליחו לחצות קו הכפרים הערביים בזמן, ככל שאני מבין. הם הבינו אז שלא כדאי להמשיך להתקרב. היציאה הראשונה, המשמעות שלה הייתה ללכת כבר מההתחלה דרך הכפרים מלחה ועין כרם ואזור קריית יובל, זה אזור עמוס בכפרים ערביים, ואחר כך גם צריך לעבור את הכפרים שצמודים לדרך ההר, בין בית ג'אלה לבין אל-חדר, כן? זה הכביש שאנחנו נוסעים בו היום. אמנם לא דרך המנהרה, אבל עדיין הנתיב... הם הבינו כבר שהם לא הצליחו לעבור דרך כל הכפרים. היציאה הראשונה הייתה התעכבות, כי עד שהגיעו כל הציוד, הם חיכו לציוד, הם יצאו מאוחר מדי, הם ראו שהם לא מגיעים בלילה. שזה מה שקרה גם בלילה השני, רק בלילה השני מחליטים לא להפסיק, כי עוד פעם, אמרו, פעם ראשונה לא יצאנו, פעם שנייה חייבים ללכת, גוש עציון בסכנה. אנחנו בעידן שלפני יכולת קבלת החלטות מושכלת וניתוח מפות קרב, זאת לפני הדבר הזה. ידעו שיש סכנה, יודעים שחייבים להגיע. לילה ראשון לא הצלחנו לצאת, לילה שני לא מוותרים. מה גם שנתיב של לילה השני הוא באמת עובר בפחות, הוא לא ממש חוטא, אם אני זוכר נכון, הוא פחות חוטא כפרים ערביים, אבל כן, זה חלק מהסיפור. אנחנו לא נעבור בכל בית וגן, אני רוצה רק להגיע לעוד תחנה אחת, לאחד הבניינים ההיסטוריים של בית וגן, וספר שמה על אחד, על בנו של אחד ממייסדי השכונה, שגם קשור לשכונה כאן, וללמד ה'. למה אתה פולק?
מכאן לשם, מכאן לגוש עציון, 11 קילומטר בערך. ברגל זה הרבה מאוד. כן. ירושלים שלפני 67. 810 מטר מעל גובה פני הים. אוקיי, רק גילו ו... אני חושב שרק גילו גבוהה יותר מאיתנו. אנחנו נשב בית וגן, זה המקום הכי גבוה, אני לא יודע. אל תבלבל אותי עם עובדות. אנחנו במקום הכי גבוה בית וגן, לא סתם נמצא כאן המגדל, בעצם המגדל הזה מקבל את המים שלו. המגדל הזה... הוא בעצם מספק מים לשכונה, הוא קונה את המים שלו, ועד היישוב היה קונה את המים מעיריית ירושלים, והמגדל היה מספק מים לתושבי השכונה. בתוך המגדל כבר עוד לפני קום המדינה, בשנים, כבר בשנות ה-30, מוקמת הרחבה לטובת בית כנסת האשכנזי של השכונה, כי פתאום גילו שצריך גם אשכנזים בשכונה הזאת, זה לא היה בתוכנית המקורית. תוכנית המקורית בתקנון בית וגן, סם לא, תקנון בית וגן היה צריך להיות ציוני, זו הייתה הדרישה כדי לגור בבית וגן. זה כבר לא כל כך רלוונטי. לא כל כך רלוונטי כבר, נכון. זו הייתה הדרישה, היה חבר ציוני, אם אתה לא ציוני, דתי וציוני. אם אתה לא דתי וציוני, ולכן השמות של הרחובות הראשונים בשכונה הם רחוב הפסגה ופסגה, החידה בתור, לא יודע, סוג של אב ציוני, ספרדים בכל זאת, ושני רבנים ראשיים לארץ ישראל, הרב קוק והרב עוזיאל. הרב פרנק זה בשנות ה-50, זה אחר כך, הרחובות לא יקיים. מה הרב השני? הרב קוק והרב עוזיאל. רחוב בית וגן. אוקיי, כשירושלים מאוחדת עם... הרב פרנק זה כבר רחבה ומאוחר ו... זה שנות ה-50. לא, בוודאי, זה מתחיל את אותו מוטיב. מה זה פה הרב קוק? הרב קוק זה רחוב מרכז העיר. הרב קוק זה רחוב בית וגן של היום. בית וגן היא לא חלק מירושלים. ותנוח דעתך, לפני קום המדינה, גם במרכז העיר לא היה רחוב הרב קוק. ושינוי מיוחד, אבל באמת כשמחליטים לקרוא לרחוב אחרי קום המדינה שרחוב הרב קוק מקבל את המיקום שלו בבית הרב קוק, לא מתאים שיהיו שני רחובות כאלה, וכשבית וגן מצטפחת לירושלים, באמת צריך לשנות את שם השכונה. אני זוכרתי, אני מהילדות שלי זוכר עוד לפני כמה שנים שלט שמופיע עליו רחוב הרב קוק. השלט שאני מכיר נעלם, מישהו אמר לי שיש עוד שלט כזה, אני עוד לא מצאתי. אבל יכול להיות שעוד נמצא, יש כמה מקומות שאני רוצה לחפש בהם. איזה רחוב זה היום? בית וגן. אה, זה רחוב בית וגן. והיה פעם... אני זוכר את השלטים מרחוב הרב קוק, בבתים הישנים, אני חושב שעוד קיים. אז אמרנו, זה הבניין, המקום הכי גבוה מספק את המים לשכונה. בשכונה הזאת היו הרבה מאוד מוסדות ציבור ודברים, מפעלים שאמורים לספק תוצרת לעיר וכלכלה לשכונה, כי באמת הייתה שכונה מאוד מרוקקת. אחד מהם למשל זה מאפיית אנג'ל, לא זאת, אבל היא הייתה בכניסה לרחוב בית וגן ליד בית הכנסת הספרדי הגדול, שהוא בית הכנסת המקורי של השכונה, אמרנו שכונה ספרדית. האשכנזים התפללו כאן במבנה הציבור שנשאר להם, ועד היום מתפללים בו. בית הכנסת המגדל היה בית כנסת ציוני כל הילדות שלי, אני לא בטוח לגבי הרכב היום. של האוכלוסייה. מעורב, כן. אני לא, אנחנו במשפחה שלנו... מעורב ירושלמי. זה בית הכנסת שהמשפחה שלי לא נכנסה אליו, אז אני לא יודע כל כך מה קורה שם. הפלמ"ח בביריה, מי שמכיר את הרב וייטמן, אז... חבר טוב שלי הוא נכד של וייטמן, הבן של הרב וייטמן מגוש עציון, נכד, אבא של הרב וייטמן עצמו היה במחלקה הדתית של הפלמ"ח, אין בעיה, אבא של הרב וייטמן היה במחלקה, אין בעיה, חיביתי, אבא של הרב וייטמן היה במחלקה הדתית של הפלמ"ח, ושירת שם עם דוד צוובנר, גם מוותיקי הפלמ"ח, מהאנשים הדתיים שם, והחבר שלי פתאום גם רואה שאני מדריך הרבה בגוש עציון, שם לב לספר הזה בחנות ספרים, אמר לי, תראה של מי הספר הזה. כן, הספר דוד. וכשאני קורא בספר, אני גם רואה שמי שהוציא את הספר הזה הוא חבר טוב של דוד, עוד חבר טוב של דוד מהפלמ"ח, וגם היה נשוי לאחיינית של דוד. דוד היה הבן הצעיר במשפחה שלו, האחיינים שלו בחלקם היו בגילו. הבנים של האחים הגדולים שלו היו בעצם בגיל שלו. ומי שהוציא את הספר הזה קראו לו דוקטור אברהם זלקין. שהוא גם תלמיד חכם, גם חבר טוב של דוד וקרוב משפחה שלו, וגם היה מוותיקי בית וגן, גורר בשכונה יותר מ-50 שנה, היה חברותא של אבא שלי רוב השנים האלה.
והספר הזה בעצם הם הוציאו אותו, התחילו לעבוד עליו כבר לסוף את החומרים שנספו קצת בסוף המלחמה. אני רוצה להקריא לכם כמה מכתבים מתוכם ולספר משהו אחד מתוכו שסיפרו עליו. קודם כל, מיד אחרי הנפילה שולחים למשפחה מכתבים, אנשי כפר עציון שולחים מכתבים למשפחה על נפילתו של דוד סוובנר, חבר שלהם, איש המחלקה הדתית של הפלמ"ח, ולא רק זה, הם ביקשו אותו במיוחד. דוד סוובנר היה החובש הבכיר של הפלמ"ח, מדריך חובשים בפלמ"ח, כשארגנו את התגבורת של הל"ה, מה שמכונה אחר כך הל"ה, הוא אחד מהאנשים שביקשו אותם באופן אישי, כדי שיגיע לשכונה, כדי שיגיע ליישוב, ויעזור שם לטפל בפצועים. עוד מכתב מתקבל מהאוניברסיטה העברית, דוד נרשם ללימודים בחודשים שבהם התחיל מלחמת העצמאות. הוא התכונן לבחינות הכניסה שלו לאוניברסיטה העברית, הוא רוצה ללמוד מדעי החיים ולהשתתף במחזור הראשון של בית ספר לרפואה של האוניברסיטה העברית. המחזור הזה נדחה קצת בכמה שנה, שנתיים עד שפתחו אותו, אבל היה אמור להתפתח בהר הצופים בית ספר לרפואה ב-1948, בשנת הלימודים שמתחילה בספטמבר 48. משום מה זה לא קרה. אבל הוא מופיע כבר ברשימות כסטודנט. אז זה מכתב באוניברסיטה העברית לכבוד משפחת הרב צוובנר. הרב צוובנר הוא בעצמו, הרב אברהם שג צוובנר, הוא בעצמו ממייסדי שכונת בית וגן, אף על פי שהוא מעולם לא התגורר בה, אבל הוא הופיע בוועד השכונה, הוא חבר ועד השכונה, הוא מלווה את השכונה כמו שהוא גואל הרבה מאוד אדמות אחרות. נכדה שלו, הדסה זלקין, התגוררה פה בשכונה. אז זה על הרב צוובנר. הרחוב של הרב צוובנר, אגב, נמצא פה לידינו, רחוב אברהם שג, ממש צמוד אלינו, לכבודו שמייסד השכונה. אז לכבוד משפחת הרב צוובנר, 25, י"ד בשבט תש"ח, משפחת צוובנר הנעלה, הנני לביא בפניכם את כאב ליבי העמוק על מותו ללא עת של בנכם היקר דוד, שמסר את נפשו על הגנת הארץ והקמת המדינה העברית. הכרנו את בנכם והוקירנוהו כצעיר צנוע ומתון, ישר דרך ובעל רצון חזק ללימודים. כאמור, הוא התקבל למחזור הראשון של לימודי הרפואה באוניברסיטה העברית. אז זה מכתב מצידם. ודוד סוובנר, חוץ מזה, גם היה מסתובב כאן בשכונה. היו לו חברים פה בשכונה, הוא הכיר אותם דרך אבא שלו, ובשנה שבה הוא התכונן ללימודים באוניברסיטה העברית, הוא התגורר ביפה נוף. עכשיו הוא קבור ממש, ממש ליד הבית שבו הוא התגורר. ומספרים עליו שיום אחד היה יום אחד מימות השבוע, ועמדו פה אנשים בבית הכנסת של מגדל המים כאן בתפילת שחרית, ולא היה להם מניין. זו הייתה שכונה קטנה, וכאמור רוב השכונה ספרדים, אז המניין האשכנזי היה קצת מועט. מחכים למניין ולא יודעים כך מה לעשות, גשם זלפות בחוץ, והם לא מצפים שמישהו עוד יצא מהבית שלו כאן, ואז עוד לא היה מדרכות אספלט, כן? אז זה היה המצב, ופתאום מגיעים שני אנשים. מגיעים שני אנשים לתפילה, דוד סוובנר ואחיין שלו. מגיעים להצטרף. שואלים אותו, דוד, מה רצית? ראית לטפס את כל הדרך מבית הכרם לכאן בגשם הזה? אז אומר להם, דוד, אני ידעתי שעכשיו יום גשם, מאוד מאוד חזק. וחששתי שמא לא יהיה מניין לתפילה כאן בבית הכנסת. ואם לא יהיה מניין לתפילה, אחד המתפללים שנוהג והקפיד מאוד לא לאכול שום דבר לפני התפילה, בוודאי ייסע למרכז העיר כדי לחפש שם מניין, יחטט את רגליו שם, ועד שיחזור לביתו ויוכל לאכול משהו, יעבור זמן רב, ולא רציתי שיחלה. אז אני באתי לבוא להשלים מניין כאן ביישוב. אני מניח שזה קרה ממש לא הרבה זמן לפני שהוא נשלח במחלקה. אז זה קשר אחד של סיפור ל"ה לגוש, סיפור ל"ה למגדל המים. והקשר השני, מלבד העובדה שהתגבורת הראשונה לגוש יוצאת משכונת בית וגן, מגיע לסוף של סיפור גוש עציון. בג' באייר נופל כפר עציון, שלהם היה את מכשיר הקשר הראשי... מה זה? כפר עציון לא בג' באייר? דלת. לא, דלת זה הגוש. דלת זה כן, דלת כבר אין צורי כל השאר. הנפילה הראשונה, כפר עציון נופל יום קודם. סליחה. כפר עציון נופל ראשון, עם מכשיר הקשר של היישוב, יום לפני כולם. נכון. וכפר עציון נופל עם מכשיר הקשר האחרון של היישוב, גוש עציון עוד לא נכנע, שאר הגוש עוד לא נכנע, למרות שבעצם קשה להתגונן דתו.
ואחרי שכפר עציון נופל עם מכשיר הקשר, שבשבילו על המדי הביאו סוללות, אנשי מסעות יצחק צריכים לשדר בשם שאר הגוש על הכניעה. על כך שהם נכנעים והם הולכים לשבי, אין להם מכשיר קשר, איך הם ידווחו על הכניעה שלהם? מורס, הלוגרף, מכשיר הלוגרף. בארץ ישראל היו עמדות הלוגרף מפוזרות בשביל, בדיוק בשביל רגעים כאלה, והעמדה הקרובה ביותר להלוגרף היא לא סתם בית וגן, היא על הגג פה, כי זה הגג הגבוה ביותר. כאן ישבות הקשריות, ישבו פה שלוש קשריות במשמרות. בהקלטות שלאחר מעשה יש קצת ויכוח מי הייתה הקשרית שהייתה פה בדיוק בעמדה. יש פה שלוש שישבו פה בעמדה, והם אלה שבעצם רושמות את המזרק על נפילת גוש עציון. זאת אומרת, הן מקבלות את זה בעיתות, והן רושמות מזרק נפלה מלכה, ומעבירות את המזרק. המזרק הכתוב זה מזרק שהן כותבות פה על הגג, ומעבירות אותו לפיקוד על נפילת גוש עציון. מלכה נפלה. מלכה נפלה. בעצם אין מכשיר קשר, אז ככה אפשר להעביר את המסר, וזה מגיע לכאן. היה לי חלום לנסות למצוא דרך לעשות את האיתות מחדש לפני שנתיים, ב-70 שנה לפילת גוש עציון, אבל לא הצלחתי למצוא זווית שבה זה עובד. גם אני מחפש עדיין במסעות יצחק את המיקום שממנו רואים את בית וגן, אני עוד לא... אולי אם הסיור הזה ייוולד שימור המגדל. כן. המגדל פה בעל ערך היסטורי מאוד מאוד גדול, גם מהקמת השכונה וגם מסיפור מלחמת העצמאות. על ערך הנדסי קצת פחות. כן. אז זה הסיפור של המגדל. מה זה? המקום הספציפי הזה כשכל האש קורא. אמרתי, דוד סבנר היה מתפלל כאן, וכאן קיבלנו את האיתות של מלכה הנפלה, של נפילת גוש עציון. מה המקום נקרא על שמו? לא חשבו על זה, לא, בכסף המגדל. המגדל, ככה זה נקרא. תשמע, יש פה מגדל מים, אתה לא יכול לנצח את זה. המגדל עצמו מתי נבנה, זה לא הבנתי. המגדל נבנה עם הקמת שכונת בית וגן, ומעט זמן אחרי הקמת שכונת בית וגן כבר מקימים את בית הכנסת מסביב למגדל. אמרתי שוב, רוב תושבי השכונה ספרדים, וזה מבנה הציבור שנשאר לתושבים האשכנזים להקים לעצמם בית כנסת. לא נשארו, ככל שאני מבין, לא נשארו עוד חלקות. איך נקרא בית הכנסת? המגדל. המגדל? כן, אין פה, אין יותר טוב מזה. מגדל. כן. לגבי עלייה. לגבי עלייה, מה הוא אמר? אני אגיד כמה אפשרויות. אוקיי, תגיד. זה העלייה למגדל, היא מאוד צרה והמגדל הוא לא בטוח. זאת אומרת, מי שבוחר לעלות נעלה בקבוצות של 3-4. תתקרב לאחיך. רוצה לצלם? כן. לא, אני אשמע אותך ב... באוזניה. זה מגדל המים, הוא מרשים, ההליוגרף לא נמצא למעלה. היינו שמחים להתחיל מהסיור הזה אירוע התרמה לשיפוץ המגדל ושימורו כמוזיאון, ואז לשים את ההליוגרף כמו החלום של גברי למעלה. כרגע הוא די מסוכן. מאיזה בחינה מסוכן? הוא גם צער, גם יש חוטי חשמל מסביב, לא מחשמלים, אבל צריך מאוד מאוד להיזהר. אם אתם בוחרים לעלות, נעלה בקבוצות של 3-4. אפשר לעלות בקבוצות? לא, זה לא פתוח. מוחד פצוח היום. מה שעה? מי? כן. מה שעה? תפתח את הפלאפון. בסדר. 20, 9-20. בסדר. העלות שלנו שאנחנו ב-10 צריכים להיות בהזכרה, יש לנו מעט תחנות בהר הרצל. לא, אנחנו בסדר, יש לנו שעה. אנחנו צריכים להיות ב-10:30 בהזכרה ויש לנו 3 תחנות בהר הרצל, אז אנחנו לא בלחץ. תתקרב. גג גרפים הזה זה אחד משניים-שלושה בתים האחרונים שנשארו בשכונה, וכשאני אומר שניים-שלושה זה פעם האחרונה שבדקתי. יכול מאוד להיות שלא נשאר. גג גרפים, שם מולך. לשימור? לא, הוא לא לשימור ולא נראה לי שישמרו אותו. מה הכתובת שם? מה, צריך להיות מאה שנה. וככה נראתה השכונה בעצם, כל הרחובות פה, 4 רחובות שהיו בשכונה במקורי. זה לא כמו מקור חיים שאגודה שיתופית כזו בנה את השכונה בהתחלה. כל אחד בנה את הבית של עצמו, אבל היו כללים. היה חייב לעשות גינה בבית, היה כללים איך בונים בתים, הם כן היה תקנון לשכונה. כמו כל שכונת גנים, ואנשים מנעו את הבתים שלהם בעצמם פחות או יותר, לא היה בנייה משותפת. זה הסיפור של בית וגן, ומול הבית הזה, רחוב אחידה 2, אנחנו לא נלך לשם כי אני מחכה לכולם, היה בית האחרון המיושב בשכונה, וב-48, בית מאוד היסטורי, גם קרו בו כל מיני דברים, יוסלה היה שם, מי שזוכר את הסיפור של יוסלה, יוסלה עבר שם גם. הוא קרה פה. לא, אבל הבעלים של הבית היה אחד מאלה שהבריחו אותו. אחר כך לכפר מימון הוא הוברח, סיפור עבר פה. אבל זה גם קשור לכאן. ואבא של תושבת הבית, אביה, החמיב
יותר נכון חמיב של בעל הבית נפטר ב-48 ונקבר שם בחצר. לא ניתן היה להוציא אותו מבית וגן. כן? לקחת 20 בחורים שלבו לוויה זה לא בדיוק היה אופציה, ובית הקברות הזה מין היחיד היה או בשכבד או בסנדריה, לא בדיוק היה אפשרות. והוא נקבר כאן למשך כמה חודשים, אני לא יודע בדיוק באיזה נסיבות הוציאו אותו, אני גם לא יודע איפה הוא קבור היום. אבל הוא לא שם, כמו שידוע לי. אז זה לא כמו האדמו"ר מגור. הוא לא היה מספיק חשוב בשביל שישאירו אותו שם. כי האדמו"ר מגור נשאר בחצר. כן, לא היה מספיק חשוב. אני קראתי איפשהו שגם נותר שהיה בשכונה במלחמת העצמאות גם נקבר שם, אבל לא מצאתי לזה תיעוד. ולא מצאתי את שמו, אז אם הייתי מוצא את שמו של איש, אבל כך קראתי. אבל זה בעצם מספר את הסיפור של בית וגן. זאת שכונה מבודדת, מוקפת בכפרים ערביים, עד בעצם חטא תמוז. בחטא תמוז כפר מלחה וכפר עין כרם נכבשים והאיום על השכונה מוסר. עד אותו שלב הגעה לשכונה הייתה באוטובוס משוריין, עם וכאשר. אפילו מבית הכרם. גם מבית הכרם אתה צריך משוריין. איך תגיע לבית הכרם? איך תגיע לכרם? זה לא כל כך מסובך. אתה יכול לדלג בין השכונות, אבל יש כפרים ערביים שעושים בדרך. בין קריית משה לבית הכרם יש לך את הצליפות משייח' באדר. זה גם התהליך שלוקח זמן. אבל סיפורים שפרצו והגיעו עם כל האספקה ורקדו, זה היה בקריית משה, נכון? כן, קריית משה מחוברת, לקריית משה אתה יכול לדלג לעץ חיים, אם הערבים בליפתא לא רואים אותך, ברובם העילית, גם שכונה ערבית, אתה מדלג לעץ חיים, משם אתה מתחיל בדילוגים, אתה מגיע כבר למערב העיר. יש רצף מסוים, אתה יכול ליצור רצף מפה עד רחוב יפו, אבל זה לא רצף קבוע, ובאמצע אפשר לצלוף בך. אתה לא רוצה לקחת סיכון, נכון? היו תושבים ערבים בשיפולי ה... אנחנו כל אלה שלא מגיעים מירושלים ולא גרנו בירושלים, שאתה מתאר את השכונות האלה... יש ציר הרצל? לא, לא, אני מבין בגדול. אני אומר, אני אסביר. אבל צריכים לראות מפה של אותה תקופה, לראות איך... אז אני... הטאבלט שלי לא יעבוד טוב כל כך במזג האוויר הזה, אבל יש ציר הרצל, הציר שאנחנו נלך בו אליו מיד, וציר יפו שיוצא ממנו מזרחה. כמעט לכל אורך הדרך יש שכונות יהודיות, בטח בציר יפו. אזור עץ חיים, גשר המיתרים, יש שם נתק מסוים בין השכונת עץ חיים לקריית משה. בנתק הזה אפשר לצלוף. שייח' באדר מצד אחד, רומם העילית מצד שני, שולטים על הדרך. מקריית משה גבעת שאול לבית הכרם גם יש נתק מסוים. זה לפי הטופוגרפיה, איפה שיש... כן, ונתק לא גדול, זה נתק של כמה עשרות מטרים, בין כמה עשרות לכמה מאות מטרים, אבל זה מספיק. זה לא שטח רצוף. וקשה להגן עליו. הגעה לבית וגן, ככל שאני יודע, הייתה במשוריינים מהסיבה הזאת. בשיפולי ההר פה, כן. בוא עין כרם או בוא מלחה, כן. היו כפרים, היו... מלחה. לא, לא מלחה. אני אומר עוד פעם, ממש, הבית הגגרפים... אין שום רמת שרת היום. הגגרפים הזה ומולו רחוב החידה 2, זה הקצה של השכונה הבנויה. כן. מעבר להם, מכאן עד מאגר המים, זה מפעל של סולל בונה, סליק ומפקדה של ההגנה יושבת שם. צולל בונה בעצם הלאימו את השטח הזה מתושבי בית וגן ב-36 לטובת בניית חצץ, מפעל חצץ לנמל תל אביב. אז בית וגן התבקשה לתרום את זה למאמץ המלחמתי. תושבי בית וגן לא קיבלו חזרה את המימון של המקום. ולא רק זה, צולל בונה אחרי קום המדינה מוכרת את השטח לגיחון. להקמת מפעל. אבל שם הבריכה. כן, עכשיו, הבריכה הייתה שם כי בעצם היה שם מפעל חצץ והיה שם בור גדול באדמה, אבל השמועה אומרת שסולל בונה ביקשו מהגיחון תשלום על הקרקע ועבודת חציבת בריכה. בריכה יש, צריך לשלם עליה, זה לא בא בחינם, כן? ושם היו המחסנים. בתוך השטח של המחסנים של סולל בונה היום יש בתים, בנייני מגורים. אבל ככל שידעו, היו צריכים לקנות אותם בכסף חזרה, הם לא קיבלו אותם חזרה. ישי עיני, שאבא שלו היה מוועד השכונה, גר שם היום באמת בשטח הזה. אז זה סולל בונה. בכיבוש מלחה יוצאים משם. המפקדה של כיבוש מלחה יושבת במאגר המים, כי משם הם יוצאים, שם גם נמצא הסליק. מחלקת המרגמות שעוזרת נמצאת שם, אבל זה בחטא תמוז, תרשמו לכם לבוא לסיור. זה אביב ישקובסקי מעביר. אז זה... חטא תמוז. כן, כל שנה. זה בקבוע, זה לא משהו שצריך לתכנן. אתה עושה עורך רום לא? אביב ישקובסקי. בדרך כלל אני מצטרף אליו, אבל... זהו, אביב עושה. אביב עושה את הסיור, אני מקווה שנגיע גם השנה לבית וגן. זה פחות או יותר השכונה, אגב, לא שכונה כל כך גדולה, כן? אנחנו רואים את הקצוות שלה, פחות או יותר. טוב, אז זה שטח גדול בצורה. התרחב. 70 מתחיל לרדת למטה. יכול להיות שהתחיל למטה. כבר בשנות ה-60. עד שהגיע להולילנד, לא? בנייה של רמת שרת מתחילה ב-65, עד בנייה שלה. והולילנד היה... אני בתור ילד הייתי מסתובב במלון הולילנד בשבתות, היה שם את הדגם של בית שני,
זה היה הבילוי שלנו בשבת. 7-4 הקימו את הדגל. היה כניסה חינם. 7-4? כן. 7-4. היה כניסה חינם לאנשי בית וגן, אז היינו נכנסים לשם חופשי גם בשבתות, עד שהדגל עבר, אבל הקמה שלו זה לפני מספר שנים, זה לא... לא כזה... דש? בואו נראה מה קורה איתם. כן? למד אי יוצאים מבית וגן, וגם האיתות מלכה נפלה מגיע לבית וגן. נזכרתי בעוד דבר, שתלמידי המחזור הראשון של ישיבת הר עציון, שעולים לקרקע ובעצם, לא, הם לא הראשונים שחוזרים לגוש עציון, אבל הקמת ישיבת הר עציון היא חלק מכריע בהתפתחות של הגוש למה שהוא היום. אז כל התלמידים של המחזור הראשון הם תלמידי נתיב מאיר, שלומדים כאן בשכונה. ולכאן הרב יואל בן נון והרב חנן פורט מגיעים לדבר איתם, להגיד להם שצריך להקים ישיבה בגוש עציון. יש עוד אנשים! אז זה גם קשר, אפשר להגיד שגם התחייה של הגוש דרך ישיבת הר עציון מתחילה בעצם בבית וגן, בקיץ שאחרי מלחמת ששת הימים, כשהרב חנן פורט והרב יואל בן נון מגיעים לכאן לאסוף את התלמידים, ביניהם הרב בלומנצוויג והרב מדן, ואחרים שבילו כאן, בעצם בילו בשכונה הזאת את נעוריהם בישיבת נתיב מאיר. אנחנו הולכים עכשיו, אנחנו נלך דרך בית הקברות האזרחי לכיוון בית הקברות הצבאי. 3/4 שעה, נשתדל לצמצם כמה שיותר את הטווחים, ויש שם כמה הפסקות של גשם. אני אשמיע את השיר הבא, נראה אם תצליחו להבין. כשנגיע לכניסה להר הרצל, תנסו לחשוב מה הקשר של השיר, מקשר אותנו גם ללמד ה' וגם לכניסה להר הרצל.
עדיין קוראים לזה לואיז ווייט או כבר... לא חושב, לא חושב. שינו פה את ההנהלה כמה פעמים. לא, לא. זה לא חלק מהנה. זה הרבה שנים לא חלק מהנה. אני שואלת את נפשי מתי איתם נשכון עבור ונח לבין שמח עובר אבל בכל שנה אני לא יודעת ארוח באמת, ראיתי המון ביטולים, אז אמרתי, יאללה. מה זה? ראיתי ביטולים, אז אמרתי, נודד אנשים לבוא. כן, טוב, תקשיב.